אם החווית. למה את רוצה לדעת? לא הגעתי. למה את רוצה לדעת איך הגעתי? בשביל מה את רוצה לשאול איך הגעתי? אני רוצה לדעת אם כרגע באדם יכול לחוות מצב של אין שכל. כן. ולתפקד בעולם. כן. איך אתה יודע? יכול לראות לך שזה הגיוני. קודם כל אני לא יודע שלא. אז אם לא יודעים שלא, אז אולי כן. נכון? אולי, אבל אתה לא יכול להגיד בביטחון. אולי. למה לא? נמרור, ביטחון. לך אין את החוויה הזאת, אז איך אתה יודע שזה קיימת? קודם כל, כי זה אפשרי, וכל דבר אפשרי קיים, יש את כל האפשרויות. אוקיי, אז אני יכולה שם גם ילד קטן, הוא יענה לי א' ב', אז זו אותה תשובה. תשאלי ילד קטן. אז יענה לי א' ב', מה זו אותה תשובה כמו שאתה אומר עכשיו? את תקשיבי משהו. תקשיבי משהו פשוט. יש לך שאלה? תחפשי מי שאמור לתת לך את התשובה הזה. לא נכון. מי שאמור לתת לך את התשובה זה מי שגילה אותה כבר. סתם, תקשיבי. יש לך שאלה. מי רוצה, מי אמור לתת לך את התשובה? זה שגילה אותה. מי אמור לקבל את התשובה? את. עכשיו תתחילי מההתחלה. אוקיי, סתם, תקשיבי. ברגע שאת לך שאלה, תבררי מי יכול לתת לך עוד אינפורמציה. זה הכל, זה לא אכפת לך אם הוא הגיע, לא הגיע, כן הגיע, אם הוא דומם, צומח. אולי קיר ייתן לך מידע. תגיד לו, קיר, איך את תיתן לי מידע אם אתה לא הגעת? יכול להיות שהכירו, אני מרגישה ממנו משהו. יכול להיות שכל דבר יכול לתת לך מידע. אני מנסה להעביר לך מסר. אני מנסה להעביר לך מסר שאומר כזה דבר. אני אומר לך כזה דבר. את תתמקדי בעצמך. ברגע שאת לך שאלה, תחפשי מי יכול לתת לך רעיונות. בסופו של דבר מי שנותן לך את התשובה זה המוח שלך, אוקיי? גם אם אני אספר לך עכשיו סיפורים ואגדות, מי שבסופו של דבר נתן לך את התשובה זה המוח שלך. עכשיו, ברגע שיש לך שאלה, תבררי מי יכול לתת לך עוד אינפורמציה על, על השאלה. זה הכל, לא אכפת לך הוא הגיע או לא הגיע. את צריכה ללכת ברחוב, להגיד יש לי שאלה, מישהו יכול להוסיף לי אינפורמציה? אם כן, תקשיבי לו. אם את חושבת שהוא מוסיף לך אינפורמציה, תקשיבי, אם לא, אל תקשיבי. אבל לא עניינך לתחקר אותו, אתה הגעת, אתה לא הגעת, זה מחוויה שלך, לא. זה הכל קשקושים. יכול להיות שהוא יגיע ואומר לך, לא הגעתי. יכול להיות שהוא לא יגיע ואומר לך, הגעתי. אין לזה שום משמעות למה הוא אומר. את הבנת, אמרתי, יכול להיות אחד שהוא הגיע, הוא אומר לך, לא הגעתי. יכול להיות אחד אומר לך שלא הגיע ואומר לך, הגעתי. אין לזה משמעות. את צריכה, ויכול להיות אחד שהוא הגיע להערה, אבל הוא דובר טורקית. ואתה לא יעזור לך שהוא הגיע להערה, כי הוא דובר טורקית, הוא לא יכול להסביר לך. אבל יש אחד אחר שהוא כמעט הגיע, הוא יכול לתת לך טיפים, והוא דובר עברית. אז מה עדיף? הטורקית לא תביני כלום. מה שאני מנסה לומר, אז אם יש לך שאלה, תבררי מי יכול להוסיף לך אינפורמציה. לא עניינך הגיע, לא הגיע, מתוך חווה, לא מתוך חווה, זה לא עניינך. אם את רוצה לשאול מישהו, אם את רוצה לשאול מישהו, איזה מסעדה אתה ממליץ הכי טובה בסין, שאתה היית בה, הוא אומר לך, לא הייתי, אז אין טעם לשאול אותו. אבל אם את אומרת לו, איזה מסעדה אתה הכי ממליץ בסין, הוא עדיין יכול לתת לך טיפים, אני ממליץ למסעדה הזאת, מסעדה כזאת, שואלי אותו למה, הוא גילה ככה, זה לא אומר שהוא חייב להיות בסין, יכול להיות שהוא לא יבוא לסיני. אבל הוא עדיין יכול להמליץ לך, לפי פרמטרים מסוימים. את יכולה להכין, נגיד, בשר למרות שאת לא צמחוני, למרות שאת צמחונית יכולה. אז מה זה אומר, שאם את צמחונית, את לא יכולה להכין בשר טעים? לא קשור. אוקיי, בסדר. אז נמשיך? לא יודע. מה הבנת? לא, שזה, נגיד, אם אתה יכול להגיד לי שהגעת ולא הגעת, או ש... המילים לא אומרות שום דבר. בינתיים. אוקיי, זה... אבל, מה זאת אומרת לגבייך? מה את צריכה להתמקד? בשאלה שלי ולא במישהו אחר. יפה, תתמקדי, תגידי, יש לי שאלה, אני רוצה לדעת האם יכול להיות X. אם תשכנעו אותי. גם ילד, שאלי ילד, מה אתה חושב? שאלי ילדים, אולי ילדים יביאו לך תשובה מעניינת. שאלי ילדים. אולי התשובה מסתתרת אצלהם. אם תראי שמחדשים לך משהו, תלמדי מהם, למה לא? אוקיי. נגיד תכיר, תשאלי אותה את השאלה, תראי מה נגיד לך. אולי פתאום, הוא ייתן לך תשובה. הכל יכול. נכון. אוקיי, אז מה את שואלת? מה את רוצה לדעת? אוקיי, נגיד להגיע למצב של אין שכל. זה אוקיי. תהליך או שזה מיידי? מה את חושבת?
אני הייתי מגדרה של תהליך. שעבר את זה והוא יודע. עוד פעם הייתי מישהו שעבר את זה. מה יש לך? מה יש לך? מה יש לך? אבל נגיד שהוא עבר את זה, מי אמר שהתשובה שהוא ייתן לך נכונה? נכון. בואי נניח שהוא עבר את זה. בשיטה הזאת אני גם לא נשאל אף אחד. לא, עוד פעם, עוד פעם. לא, כי השכל שלך בסוף יחליט. את צריכה רק לקבל רעיונות. נגיד לדוגמה שאת שואלת שאלה, ומישהו יגיד לך, קודם כל אני רק רוצה להסביר, נגיד שמישהו הגיע, ואלוהים מעיד שהוא הגיע, והוא ייתן לך תשובה, אבל מי אמר שהוא נותן לך את התשובה הנכונה? אולי הוא רוצה לרמות אותך? אולי יש לו אינטרס רוצה לעשות לך מניפולציה? אולי את לא מסתדרת לא טוב, וזה אומר, בוא, אני לא רוצה שתהיה איתי בגן עדן, אני רוצה שתישאר פה בחוץ. מה את יודעת? את תדאגי לאינטרס שלך. את שואלת שאלה, האם להגיע ל... למה? לעין שכל הזה, להגיע לסוף, האם זה תהליך או... שזה קורה במקרה. או שזה יפה, זה מה שאת שואלת עכשיו. מי שואלת שאלה, מישהו אומר לך תשובה. מה אתה צריך להגיד לו? תנמק. למה אתה אומר שזה בבת אחת? למה אתה אומר שזה תהליך? למה אתה אומר שזה לא משנה? למה אתה אומר שזה... צריך להיות אני שנמק לך. ומי שבסוף החליט אם מה שאומר זה נכון או לא, מי החליט? את. ומי החליט אם מה שאת חושבת אם זה נכון או לא, שזה נכון או לא, גם כן את. מבינה? אבל בסופו של דבר את צריכה להחליט. אוקיי. נו, אז מה את רוצה לדעת? האם זה תהליך או שזה מיידי? מה ההגדרה של תהליך? מה ההגדרה של תהליך ומה זה קורה? מה זה תהליך? מה ההבדל בין תהליך לקורה? למשל, יש בן אדם, נגיד, שהוא לא מבדיל בין ערבי ליהודי. אני אתן לך דוגמה. נגיד, להגיע מפה לחיפה, זה תהליך או שזה קורה בבת אחת? זה תהליך. אוקיי, ולגעת מפה לשולחן, זה תהליך או בבת אחת? גם תהליך. אוקיי, ולשבת במקום איפה שאת כבר נמצאת? זה כבר נמצאת. ולעמוד, זה תהליך או קורה בבת אחת? אם אני אעמוד? נגיד שאני אומר לך תעמדי. נגיד שאני אומר לך תעמדי. אז מעכשיו עד שאת תעמדי, זה תהליך או בבת אחת? תהליך. היא צריכה לענות. אם אני אעלה, זה תהליך כאן. אוקיי, אז מה קורה בבת אחת? שפתאום יש איזו התפוצצות או משהו. אבל עבר רגע עד שזה קרה, נכון? זה התהליך של רגע, התהליך של שני רגעים. נגיד עד רגע. את שואלת ממך, אז תשאלי שאלה אחרת. בשנייה. אז תשאלי שאלה אחרת, תגידי, האם זה קורה בשנייה או ב-20 שניות? מה זאת אומרת, אבל אם זה קורה בשנייה או ב-20 שניות? מה זאת אומרת? לא הבנתי את השאלה. אז אוקיי, בוא אני אעזור. נגיד יש בן אדם שהוא מבדיל בין ערבי ליהודי, ויש בן אדם שבינה ואין הבדל בין ערבי ליהודי. זאת אומרת, אחד שאין לו הבדל, הוא יותר קרוב לעין שכל. מי החליט את זה? אז אני שואלת אותך. למה עברת אבל נושא? לא, כי ככל שבן אדם יותר... אבל למה עברת נושא? לא, כי אני רוצה להסביר מה זה תהליך בעיניי. אז תסבירי, מה זה תהליך? למה שאלת אותי עכשיו מי קרוב יותר לעין שכל? כי אם בן אדם... אם בן אדם כאילו לא מבדיל, בין יהודי לערבית, או לא מבדיל בין טוב מבדיל פחות, מבדיל פחות. לא, לא מבדיל בכלל, מבדיל פחות. כל אחד מבדיל, לעובדה שהוא יודע שזה יהודי וזה ערבי. כן, אבל מבחינתו, בתוכו, הוא רואה שכולם בני אדם. הוא נגיד לא מבדיל בין טוב לרע. נו, אז? אבל למה את עוברת נושא? מה זה קשור לתהליך? מה זה נקרא תהליך ומה זה בבת אחת? תהליך כאילו שכל הזמן הוא מנקד, הוא רואה שוויוניות בעוד דברים, בעוד דברים. או ש... אז מה זה בבת אחת? אז השאלה שלי היא... מה זה נקרא בבת אחת? שפתאום קורה משהו, אני לא יודעת. מה יכול לקרות פתאום? אפילו תאונת דרכים, זה לא... אפילו תאונת דרכים, היא קורית לך פתאום, אבל יש תהליך שזה קרה. אתה הלכת ונסעת וזה וזה, ואז זה קרה. לא, אבל נגיד... התאונה קורית בבת אחת, אבל היה תהליך שזה קרה בבת אחת. לא, אבל נגיד יש אנשים בתאונת דרכים, פתאום המוח שלהם קרה לו משהו והם חוו דברים אחרים. אבל זה היה תהליך. כל דבר, סליחה, זה שאת נכנסת לחדר ופתאום את רואה מישהו. גם כן את חווה איזה חוויה חדשה בבת אחת. מה ההבדל? אבל זה לא תהליך כמו שאתה מבדיל. נגיד שבן אדם עשה תאונת דרכים, ואז הנשמה שלו יצאה מהגוף, נניח, הוא מתספר והוא פתאום ראה את אלוהים. אז זה בבת אחת, נכון? כן, זה בבת אחת. אבל נגיד שאת נכנסת לחדר ואת פתאום ראה אותו, זה גם בבת אחת. מה ההבדל בין בבת אחת לראות אותו לבבת אחת לראות את אלוהים? זה אותו דבר. לא, אבל זה מה שאומרת לך את הדוגמה, שאין את זה... אבל מה ההבדל? אבל כל דבר, אז כל דבר זה קורה בבת אחת. עכשיו שאני מדבר איתך ואת שומעת מה שאני מראה, בבת אחת אומר לי איזה מילה. פתאום שמעתי איזה משפט. מה שהסברתי לך עכשיו, זה היה בבת אחת? עכשיו את הבנת הבנה חדשה שלא הבנת קודם, נכון? זה היה תהליך או בבת אחת? זה היה
בבת אחת, מה, תכנת להבין את זה? פתאום הבנת את זה. אז רגע, אז אני אגיד לך למה אני מתכוון. נגיד כן. בן אדם, הוא מתבונן על שני דברים, וכל מה הוא בדק, יש הבדל ביניהם. ככל שהוא יותר מפסיק לראות הבדלים, אז כאילו בתהליך של לראות פחות הבדלים. מי אמר שצריך להפסיק לראות הבדלים? איך הגעת למסקנה הזאת בכלל? שאין הבדל בין דברים, כאילו. מי אמר שאין הבדל בין דברים? אז, מה, אז זה מה שהבנתי, מה זה אין שכל. אז אולי אני טועה. אתה טועה? אוקיי. נו. מי אמר בכלל שאין הבדל בין דברים? איך הגעת למסקנה הזאת? רגע, אז אני אגיד לך, אני הבנתי. שאין ספק, התהליך הרוחני זה תהליך שאתה מבדיל בין דברים. אתה צריך למצוא את המהות ולהבדיל ולדעת שהיא נכונה ורק היא נכונה ולהתחבר רק אליה. כל התהליך של להגיע להערה זה תהליך של הפרדה. להפריד מהות וצורה. אתה חייב להיות מסוגל להבדיל. אם אתה לא מבדיל בין מהות לצורה, אתה בחוץ. צריך להבדיל מהות, צורה, מהות, צורה, מהות, צורה. עד שתגיע למהות הראשונה ואתה צריך להבדיל אותה מכל הדברים, אתה צריך לחשוב עליה ואך ורק עליה. אבל אין הבדל של הפרדה. לצורה. מה פתאום? בסוף. תקרא בספרים שלך. לא נכון. זה מה שאני הבנתי. לא נכון. להגיד שאין הבדל בין מהות לצורה, זה דבר מאוד מוגדר. זה המהות הראשונה, אין הבדל בין מהות לצורה. אין הבדל בין מהות לצורה בחיצוני, בראשון, זאת אומרת ככה. אין הבדל בין מהות לצורה, וזה המהות. הבנת? אוקיי, אז גם הצורה מהות. למה לא? אם את רוצה לסבול, אז בסדר. אם את רוצה לא לסבול יותר בכלל, את צריכה להתחבר למהות ולהיות רק במהות. המהות הפנימית שאין בה הבדל בין מהות לצורה. אבל אתה לא יכול להיות רק במהות אם אתה חי ביום-יום. אפשר, למה לא? אז אין הבדל בין מהות לצורה. אני מסביר לך דבר אחד. אם את רואה מישהו שמתחיל לא להבדיל בין דברים, זה סימן רע. זה סימן שהוא הולך לאבדון. אם את רואה מישהו שמתחיל לשים לב כל מילה, כל דבר, כל זה, מה המהות, מה הצורה, מה מחויב, מה אפשרי, ככה כל פרט, הוא מתקרב לשורש. אם מישהו אומר, עזוב, אין לי כוח, הכל אותו דבר, זה לא משנה, זה לא פה, זה לא שם, הוא הולך לסבול עוד הרבה זמן. שתדעי רק, אני מספר לך, שתדעי. בסדר, זה לא... אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אני לא מתחברת לזה. אז אם את בכל מקרה, לפי מה את מתחברת או לא? לפי תחושת בטן, נגיד? לא, מה שהמוח של יום, לפי המוח שלי, לפי הספר שלי. אז תשאלי אותו, למה שואלת אם אלה כתחילה? טוב, אם אתה משנה את הדעות שלך, אוקיי, כל דבר זה גם נכון וגם לא נכון, בסדר, הבנתי. לא הבנתי אותך. את מקשיבה לשכל שלך? כן. אז למה אלה כתחילה שאלת אותי שאלה? חשבתי ש... אבל את מקשיבה לשכל שלך, נכון? כן. אז למה לשאול אותי? תשאלי אותו. הוא לא עונה, הוא לא יכול לענות לי. אבל כשאני מדבר לך, אבל כשאני מדבר איתך, את אומרת לי, אני לא מתחברת לזה, אז תחליטי, אם את סומכת על השכל שלך, תישארי איתו. אם את לא סומכת עליו, אז למה את בודקת אם מה שאני אומר זה נכון על לפיו? זה מה שיש לי עכשיו. אז למה מלכתחילה שאלת אותי שאלה? כי זה עניין אותי. אבל בסופו של דבר, את רוצה לסמוך על השכל שלך או לא? זה לא שאני סומכת, כן, אני סומכת עליו. לא, אז למה לשאול אותי? אני רוצה ללכת למצב מעבר לשכל. אז הוא לא מספק אותך. לא, נכון, אני אמרתי לשאול אותך. אז אני נותן לך תשובה מעבר לשכל, ואז במקום להגיד וואלה, תודה רבה שנתת לי תשובה מעבר לשכל, את אומרת לי, אבל אני לא מתחברת לזה בשכל. בעיניי, זה לא מעבר לשכל, מה שאמרת. ברור שזה לא יהיה מעבר לשכל, כי השכל שלך עוצר אותך מלהבין את זה. רגע, מה את חושבת שמה שאמרתי זה לא הגיוני? זה גם שיטה, אני לא אמרתי שלא, לי לא מתאימה כרגע. למה היא לא מתאימה? זה לא, אני לא מתחברת לזה. באמת? אני שאלתי אבל למה. תגידי לי כי אני לא מרגישה שאני מתחברת לזה. אוקיי, אבל למה? אין לי תשובה להגיד לך למה. אז את סתם שואלת שאלה, את אומרת תקשיב, אני אשאל שאלה. את תיתן לי תשובה. אתה תגיד את התשובה שלך. אם אני אתחבר, אני אתחבר, אם לא, לא. למה, מדוע, מי, מה, זה אי אפשר לדעת, זה לא יודעת, ככה. אוקיי. אני ממליץ לך לשאול רק אנשים שהגיעו. הם יתנו לך את התשובות המדויקות. טוב, הבנו? לא. מה? שנייה. רק
אתה הפכת כל התיאוריה שלך שהרמת בקודם. לא הפכתי שום תיאוריה, איזה תיאוריה הפכתי בכלל? מה הפכתי תיאוריה? מה הדרגתי וזה, מה בסוף הגענו? הדרגתי והתהליך, מה בסוף? הגענו שסיממו אותה בלי לסמם אותה. אני לא יודעת, הגעת, לא הגעת, כן הגעת, הוא לא מבדיל בין יהודי לערבי, כן מבדיל בין יהודי לערבי, הוא מרגיש שהוא לא מבדיל, הוא התקרב בתהליך, להערה, מלא סמי הזיות בלי לקחת סמי הזיות. לא, אבל הוא הגיע, לא, אבל הוא לא הגיע, הוא כן הגיע, לא, אני לא יודעת למה, ככה אני מתחברת, אני רוצה לצאת מהשכל, אבל אני סומכת עליו, אני לא מרגישה, אני כן מרגישה. אפילו אם אני שואלת מה היא רוצה, היא לא יודעת. את יודעת מה את רוצה בכלל? לא. אז מה את עושה פה סיפורים, והגעת, הגעת, לא הגעת, כן הגעת, הערה, מורה? מה זה כל הקשקושים האלה? מה את רוצה בכלל? מה את רוצה? לא יודעת. לא יודעת. נרגיש טוב, מה את לא יודעת? הנה, הוא יספר לך מה את רוצה. אני מרגישה טוב עכשיו. כנראה שלא. אולי? אתה יודע. מישהו מרגיש טוב, אין לו שאלות. את זה אומר לך בתור אחד שמרגיש טוב בלי שאלה. נו, מה? החלק של ההדרגתי לתהליך לא הבנתי מה בסוף. השאלה היא מטופשת. מה היה הרעיון? מה זה משנה? היא רצתה סיבתי ואקראי בדיוק. נכון, אם אתה שואל את סיבתי ואקראי מאלה, אבל לא שואל את סיבתי ואקראי. מה זה תהליך או בהדרגתי? זה אותו דבר. מה שהיא שאלה, היא רצתה לשאול משהו אחר. היא רצתה לשאול האם אני יכולה להישאר במיטה ופתאום אני אקום בבוקר ויתעורר ופתח את עיניים ונראה מישהו אחר. או שצריך לרוץ בחדר כושר. כאילו בינם נכנס לחדר כושר ואומר אני רוצה לרדת 20 קילו. האם אני יכול פשוט רק לשבת פה וזה יקרה בעצמו או שצריך להתחיל לרוץ. אמרו לו תראה, תיאורטית, יכול להיות שפתאום זה יקרה. יכול להיות. אולי פתאום מכיר ידבר איתך. אולי פתאום יצנח לפה מישהו חוצן וידבר איתך. יכול להיות. הכל יכול להיות. למרות שהסיכוי שיצנח לפה חוצן הוא יותר גדול מהסיכוי שתבין את עצמך. כי זה שיצנח חוצן זה עוד לוגית, זה עוד יכול להיות. כי זה לא סותר שום חוק הגיוני. אבל שתבין את עצמך זה לא הגיוני. כי יש דברים שלא הגיוניים בלהבין את עצמך. ובינה, זאת אומרת, הסיכוי שיקרה מה שאת רוצה הוא הכי לא הגיוני שיקרה. כאילו זה אפילו, יש היגיון שאומר שזה לא יכול לקרות אף פעם. אבל את אומרת, אין לי כוח להתאמץ. עזוב, עזוב, אין לי כוח להתאמץ. תן לי איזה פתרון קסם כזה, ותספר לי שהגעת לזה, ואני גם אחכה למשיח. זה אתה אומר. זה אתה אומר, לא אני. למה, את אומרת? זה מה שמעניין אותי כרגע. למה זה מעניין אותך? למה מעניין אותך? להגיע לאינסכל שאתה דיברת עליו. מה זה האינסכל הזה בכלל? אני לא יודעת, אתה דיברת בגלל זה. אז למה מעניין אותך להגיע אליו אם את לא יודעת מה זה? תגידי, מעניין אותי להבין מה זה. למה את אומרת, מעניין אותי להגיע אליו? את עוד לבד מאוד מעניין אותך להגיע אליו. להבין, אוקיי, להגיע, להבין, אוקיי, אז להבין, להגיע. מה את רוצה, להבין מה הוא או להגיע אליו? רציתי להבין אותו, אבל אם אתה... את אומרת שאת רוצה להגיע אליו. להגיע, להבין, מה זה משנה? מה זאת אומרת, את רוצה להבין מה זה אש או לקפוץ לאש? מה את רוצה? את רוצה להבין מה זה רעל או שאת רוצה לשתות רעל? מה את רוצה? אז מתי מגיד להבין? עד שאתה מגיע. למה את צריכה להגיע? את עוד לבד מה זה? למה לך לרצות להגיע? אני מדברת על להבין, להבין, לא להגיע. אז לא, אבל אמרת בינתיים. להבין. למה בינתיים להבין? אני רוצה להבין? אולי אני רוצה להתרחק משם כמה שיותר. אולי, אני לא אמרתי שלא. בגלל זה אני רוצה להבין, בגלל זה שאני... אז מה את רוצה להבין? מה שאפשר. מה, באיזה נושא? על האין שכל. מה זה אין שכל הזה? מה זה אומר לך? את טוב לך עם עצמך, את טוב לך עם עצמך. כן, אבל... אז מה אכפת לך מה זה אין שכל? למה שלא תלמידי פורטוגזית במקום זה? אולי את יכולה לראות את הסרטים בטלוויזיה. לפחות יצא לך מזה משהו. טוב לך. מה אכפת לך מה זה אין שכל? מה זה עניינך? אחרי שאת מסיימת לאכול, את מחפשת עוד אוכל? אני שואל אותך. לא. יפה. אז למה את מחפשת מה זה אין שכל? מה השכל שלך לא מספיק לך? טוב, שתדעי לך, זה לא רעיון שלי, אני שמעתי את זה מישהו, זה הוא אמר את זה כהן. זה ממנו לקחתי את הרעיון. מה? שהוא אמר, שאם היה לך טוב, לא יצא לי שאלות. זה מה שהוא אמר, זה ממנו לקחתי את הרעיון. רגע, זאת אומרת שכל הסיפור הזה על ההמשך הזה כמו הסיפור על ההערה. מה? כל הסיפור שמדברים על ההערה. טוב לך, טוב לך. בסדר לי, אני לא, אין לי...
כבר ירדנו בסדר. טוב, אני לא סוברת, אבל... עוד כמה דקות יש לך בעיות. טוב לך. כן, טוב לי, טוב לי, טוב לי, טוב לי. מה אכפת לך מה זה עם שכל? מה זה עניינך? למה את מתעניינת בזה? באמת אני צריכה לבדוק למה אני מתעניינת בזה. למה לך לבדוק למה את מתעניינת בזה? טוב לך? אני עצמי. טוב לך? כן. אז למה לך לבדוק למה את מתעניינת בזה? לתשאל אם זה טוב בשלמות. כי לשאול מה זה עם שכל ולשאול למה אני מתעניינת בין שכל, זה שתי שאלות, זה אותו שאלה. אם טוב לך, אז מה אכפת לך שאת מתעניינת בזה? תגידי, טוב לי, אבל לא בשביל. טוב, טוב לך. כן, טוב לי. אז למה את רוצה להגיע לאין שכל? רק טוב לך, דרך אגב. בסדר, אני לא. כל מילה כאן תוסעים. אני שאלתי אם רק טוב לך. כבר ירדנו בסדר. טוב לי, כן, טוב לי. אני שאלתי אם רק טוב לך. מה זה רק? רק? לראה לך לפעמים. קורה. תן לי לדבר איתה עכשיו. לא, אבל לא אכפת, אני לא... תן לי לדבר איתה. אני שאלתי שאלה, לפעמים את מרגישה רע או רק טוב? אני יכולה, נגיד יש לי כאבים חזקים, אז רע לי, אני לא... זאת אומרת, רע לי בגוף, כאבים שאין לי, אני לא יכולה להסתובב. ולך, לא בגוף, ולך, רע? נפשי? כן. אף פעם. כרגע, בתקופה הנוכחית של החיים. בתקופה הנוכחית לא, עכשיו לא. כרגע לא. ואת יכולה לדמיין שרע לך, נגיד, בתת מודע, את יכולה לחוות רע? אני יכולה לזכר בילדות שלי, כן. אז עדיין יש לך טראומות, כאילו, מהילדות. טראומי. לא? אין לי כבר את הפחד הזה, כאילו, היה לי את הפחד הזה להיות לבד, שאני אהיה לבד. איזה פחד אין לך? שלא אהבו אותי. את רוצה לתאר את הפחד? להסביר איזה פחד אין לך. אני לא יכולה להסביר, אני זוכרת שאני חוויתי את זה. את זוכרת מה חווית אבל? אני זוכרת שהיה לי פחד עמוק. לא יודעת אם זה היה פחד, זה היה רצון אולי, כאילו... זה לא היה פחד, זה היה רצון, את אומרת. לא. הייתה תחושה, תראי, אני אומר שזה לא היה לא פחד ולא רצון, הייתה תחושה רעה. אוקיי, תחושה. את יכולה לדמיין אותה? שאת אפילו לא מסוגלת, או שאת מדברת איתן משהו שאת אפילו לא מסוגלת לדמיין אותו בכלל. אני זוכרת שבתור ילדה אני, היה לי תחושה רעה מאוד. איזו תחושה רעה? למה הייתה תחושה רעה? לא, מה הייתה תחושה רעה? שיש, אני לא מקובלת בחברה, כאילו שלא אוהבים אותי. איך את יודעת שהייתה רעה? לא הייתה טובה. זה מה שהרגשתי. לא, אבל איך את יודעת עכשיו שאז הייתה רעה? אולי כשחווית אותה אז הייתה טובה בכלל. למה את חושבת שהייתה רעה? זה הזיכרון שלי. לא הבנתי. אבל איך את זוכרת שהייתה רע, אבל את לא יודעת מה זה רע? איך את יכולה לדעת על משהו שהוא רע אם את לא יודעת מה זה רע? אני אמרתי שאני לא יודעת מה זה רע. את אמרת שאת לא מרגישה יותר רע. אם מישהו לא מרגיש רע, איך הוא יכול לדעת מה זה רע? לא בשלמות. מה זאת אומרת להרגיש רע? אני יכולה עכשיו להגיד שיש לי כאבים. לא, אמרת שלך לא רע, לא. את אמרת לגוף שלך רע, את לא רע לך, זה מה שאת אמרת. אני שאלתי אותך, אמרת לי לגוף שלי, אמרתי לך, לך רע? אמרת לי לא. אמרת לגוף רע, לך לא רע. אם לך לא רע, איך את יודעת שהוא רע לו? מה זה רע? מה זה טוב? את אמרת שטוב לך, נכון? זה מילים. שאמרת טוב לי, את התכוונת למשהו? או שסתם אמרת מילה? אני לא... הכל בסדר, אני לא יכולה להגיד טוב, רע, זה מילים, אני לא... אבל אם את אומרת אותם, למה ששאלת אותך אם טוב לך, את לא אמרת, אני לא מבינה מה זה. אם הייתי שואל אותך, תגידי לי... איזה מילה בסינית ודלח, היית עונה לי? טוב, זה לא רע נגיד. מה זה רע אבל? לא טוב. תראי, נגיד, תמציא מילה. כן. מילה, אה? קוצ'יפסט. קוצ'יפסט. תגידי לי, יש לך קוצ'יפסט? זה מחר במילון. יש לך קוצ'יפסט? את רוצה לדעת מה זה קוצ'יפסט? את רוצה לדעת מה זה קוצ'יפסט? זה ההפך של המילה, עוד מילה תמציא. קוצ'ימור. נו, אז יש לך קוצ'יפסט או אין לך קוצ'יפסט?